ב3 שנים הראשונות, הם קובעים הרבה פעמים את מה שיקרה לילד בעתיד. אז יש לנו פה תפקיד נורא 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 חשוב. לא להילחץ, אבל לקחת ברצינות. יש מסרים שהם לא קשורים הגוף שלך הוא רק שלך. הרבה פעמים בגיל 5-6 מגיעים לגן ויש תוכנית ומלמדים אותם להגיד הגוף שלי הוא רק שלי. אחר כך ילד מגיע הביתה ואמא אומרת בוא נתקלח, הוא אומר לא רוצה, הגוף שלי הוא רק שלי. והיא אומרת בוא תאכל עוד קצת, זה בריא, אבל לא רוצה, הגוף שלי הוא רק שלי. הם מתחילים להתנסות בזה, כי זה מרגיש להם חדש, פתאום נתנו להם כוח. אז אני רוצה להגיע למצב שבו ילדים גדלים עם כל המסרים שמלמדים אותם מההתחלה, שהגוף שלהם הוא רק שלהם. בגיל 5 מישהו יגיד, הגוף שלך הוא רק שלך, הוא יגיד, נו, ומה חדש? והוא לא יצטרך גם ללכת ולהתנסות ולבדוק ולראות מה יקרה אם עכשיו אני אגיד את זה, כן? כי הוא גדל בתוך מרחב שמלמד לו אותו את הדבר הזה תמיד. זה תחום אחד שאנחנו רוצים לטפח. ותכף ניכנס לאיפה זה בא לידי ביטוי. תחום אחר אנחנו רוצים לטפח את המקום שבו הילד יודע להקשיב לעצמו. מכיר את עצמו